ראשי אגפי חינוך, ראשי רשויות נוספים, מפקחים, מנהלים, מורים, בני משפחה, אורחים ועמיתים מצטיינים. האם מחנך אחד טוב מעמיתו והופך להיות מצטיין משום שהוא מנהיג טוב יותר, פדגוג טוב יותר? ואולי המפתח נמצא ביסוד אחר באישיותו, יסוד ייחודי ההופך מחנך למצטיין. אם נשאל כל אחד מכם, הן בשולחן הנשיאות והן באולם, את מי מחנכם לאורך השנים הוא זוכר ושהיו משמעותיים עבורו, תעלה בזיכרונכם דמות שהייתה ייחודית, משמעותית, ושעד היום שמורה בלבכם פינה חמה עבורה. מה היה בה באותה דמות? מכלול התשובות רחב, אך מאפיין מרכזי שלה היה ללא ספק, גם אם לא ידעו לקרוא לזה אז בשם, אינטליגנציה בין-אישית גבוהה. יכולת ההבנה של בני אדם אחרים והיכולת ליצירת קשר רגשי, אישי וחזק. את היסוד לאינטליגנציות האישיות פיתחו גרטנר וגולדמן, שהדגישו את החשיבות בשנים האחרונות. האינטליגנציה הבין-אישית מאפשרת לנו לקרוא, להבין, להתחבר לאנשים, להבין אנשים אחרים, להבין דינמיקות חברתיות ולבנות מערכת יחסים של מחויבות הדדית ונתינה. ווסט ברנם, חוקר אנגלי, כותב, אם מנהיגות משמעה הנעת אנשים מציות למחויבות, מהסכמה לפעולה ומביצוע משימות למעורבות שלמה, אז האינטליגנציה הבין-אישית היא המתווך החיוני. אי אפשר להתוות מודל של מנהיגות בלי רכיב מפתח זה של האינטליגנציה הבין-אישית. החינוך הוא בעיקרו עיסוק עם אנשים, בתוך בית הספר, בקהילות ובמערכות אחרות. מחנך שיש לו אוריינות רגשית יכול להלך בתבונה וברגישות עם בני אדם. רק הוא יוכל לחנך כראוי ולהביא את תלמידיו להישגים לימודיים גבוהים ולהצטיינות מצידם. להנחיל להם ערכים ולהצטיין. יש קשר ברור בין הצטיינותם של מחנכים, אלה היושבים כאן עמנו, לבין יכולותיהם הבין-אישיות. הכרה באינטליגנציה הבין-אישית כתנאי נדרש בפיתוח סגלי הוראה ומנהלים תאפשר לנו להרחיב ולהגדיל את שורות המצטיינים. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולהודות. הצטיינות אינה פעולה של אדם אחד. גם אם הערב מוענקת ההכרה באופן אישי. מאחורי המצטיינים עומדת מערכת שלמה תומכת, מסייעת, מגבה ושותפה להצטיינות. מורים אמיתיים, מנהלים אמיתיים, גננות אמיתות, רשות מקומית מעורבת ומחויבת, הורים וקהילה משתפת פעולה, גורמי פיקוח ומחוז, משקיעים ומקצועיים, ומערכת שלמה של אנשי מנהל שמסייעים לנו כתומכי למידה, בכוח אדם, בגזברות, בביטחון, בארגון, בתקציבים. תפקוד כל אלה באופן יעיל, מסור ואחראי, מאפשרים לנו להביא לידי ביטוי את יכולותינו. תודה למעניקי ההכרה.